אפשר לומר, כמו שהרבי פה יסביר, זה שיש מחלוקת בין הצדיקים בעצמם, שאחד חולק על השני, שאחד מדבר על השני חס וחלילה, וזה אנחנו לא יכולים להבין, ממש לא יכולים להבין לגמרי. ולמה זה ככה? אז זה הרבי יסביר, ותוך כדי ההסבר הזה, הרבי נכנס בכל הסודות של עץ חיים, שזה תחילת העניין של בריאת העולמות, מה קדם לבריאה, כיצד נהייתה הבריאה, כל הסודות האלה זה יהיה בתורה הזאת. זה אחד התורות הכי יסודיות שיש לנו, ממש תורה מאוד מאוד יסודית, מאוד מאוד עמוקה, ונשתדל בעזרת השם ללמוד אותה. אומר הרב, ויאמר השם אל משה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותותיי אלה בקרבו. אז הרב יסביר שמוישה זה הצדיק שהוא יכול להיכנס בשאלות שבאות מחלל הפנוי, שזה בחינת פרעה. פרעה זה לשון ביטול. אל תפריעו את העם ממעשיו. איך פרעה אומר למשה ואהרון? אל תפריעו, אל תבטלו, מה אתם מבזבזים זמן? יש פה עם שלם שעובד, ואתם הולכים ומדברים דברי שקל, לצאת, לסבוח לאלוקנו, שילכו לישיבות ללמוד במקום לעבוד. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, ואת אותותיי אשר שמתי בעמידתם כי אני השם, הנני מביא מחר הרבה בגבולך. אז את כל הפסוק הזה בעזרת השם נגיע אליו בסוף התורה, כנראה לא נספיק את זה היום, אבל שם הרבי יסביר את הפסוקים. עכשיו הרבי מתחיל, כי השם יתברך מחמת רחמנותו ברא את העולם. קודם כל הרבי נוגע בשאלה שנשאלת, למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? הרי אי אפשר להגיד שלקדוש ברוך הוא היה חסר משהו שהוא היה צריך את העולם, כי הקדוש ברוך הוא לא חסר לו שום דבר. הוא לא צריך אותנו בשבילו. אבל למה כן הוא ברא? אז כתוב, בגלל, אומר בעץ חיים, שאתה בשביל רחמנותו. בגלל שהוא רחמן וטוב ומטיב, אז היות שהוא טוב ומטיב, אז צריך להיות שיהיה מישהו שיקבל את ההטבה. כן? יש אדם שהוא כל כך טוב, אבל הוא נמצא על אי בודד, הוא לא יכול להטיב עם אף אחד. רק על ידי שיש אנשים שמקבלים. אז הקדוש ברוך הוא אוהב להטיב. וכיוון שהוא טוב, רחמן, אוהב להטיב, אז הוא ברא את הבריאה. עכשיו, כדי שיהיה סיבה להטבה, שיהיה באמת דבר שנקרא הטבה, כי סתם לתת טובה בלי שום שיש איזו התנגדות, אין בזה טובה שלמה. זאת אומרת, להטיב למישהו שהוא לא עושה מתוך בחירה, ההטבה הזאת נקראת בספרים בשם נמה דקיסופה, והיא עושה בושה לנבראים. אדם שכל הזמן רק יקבל לחם חסד, כן? אם הוא כל זמן עדיין שהוא בשכל הוא נורמלי, אז הוא מאוד מאוד מתבייש. יש אנשים שמאבדים את הצלם אנוש שלהם, את הבושה שלהם, והופכים להיות שנורים שרק מחפשים לקבל. אבל לרוב הם לא אנשים נורמליים. אדם כשהוא נורמלי, שהוא בריא, הוא לא יכול לקבל לאכול לחם חסד, הוא לא סובל את זה. יש הרבה ילדים גם כן. הם יכולים, ברגע שמגיעים לאיזה גיל מתבגר, הם לא זכו להקים בית, יוצאים מהבית ולא רוצים לגור אצל ההורים, לא יכולים לאכול לחם חסד. רוצים לעבוד, רוצים לפרנס את עצמנו. זה טבע בריא. מה הטבע? האדם הוא לא יכול לסבול נעמה דקיסופה, לחם של בושה. הירושלמי אומר משל לזה, שיהיה כשאדם לוקח גפן, מבריך אותה. איך מבריכים את הגפן? לוקחים אחד אלפים, תוקעים אותו באדמה, ואז הוא גודל. עכשיו, אם נתבונן בעלים של הגפן המוברכת, הגפן החדשה, אז כל העלים הם מפנים את הגב לאימא, אבל לא את הפנים, הם מביישים להסתכל באימא. מתי נדע שהפסיקה היניקה של הגפן החדשה מהגפן הישנה? ברגע שמה? שהם מסתובבים גם כן אל מה? אל הכיוון של הגפן של האימא. זאת אומרת שהם כבר לא צריכים, החיבור הוא רק חיבור סתם, אבל הם לא יונקים, לא יונקים משם. ונפקא מינה להלכה, שמונים את שלוש שנות עורלה מאותה שעה. זאת אומרת, אפשר לדעת מתי, מתי שהעלים מסתובבים, סימן שהוא כבר לא יונק מן האימא, וצריך להתחיל למנות לו שלוש שני עורלה, ואחרי שלוש שני עורלה יהיה מותר לאכול. אז זה ממש דבר מציאותי, זה חידוש, מביא את זה גם התוספות בקידושין, זה חידוש שכיבשו אותו. מה זה הטעם? הסיבה היא נעמה דקיסופה. אז אפילו הגפן מבינה בנעמה דקיסופה, אז כל שכן, שבני אדם לא יכולים לאכול לחם של חסד, לכן הקדוש ברוך הוא ברא
צד הטוב וצד הרע. מה זה צד הטוב וצד הרע? שיהיה בחירה בעולם. שאם היה שכל הבני האדם היו כמו מלאכים, אז אין חוכמה להטיב למלאכים, אז לא עשה, כאילו כביכול לא עשה שום דבר. אבל ברגע שיש עובדי השם מצד וכוח הבחירה, אז יש טעם להטיב להם, שהם מקבלים בצדק, בזכות, הם מקבלים את מה? את ההטבה. לכן הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם, וברא גם את הצד הטוב וגם את הצד הרע, כדי ליצור בחירה. כמו שהמשנה באבות אומרת, בעשרה מאמרות נברא העולם. שואלת המשנה, אבל לא במאמר אחד יכול להיברות. הרי הקדוש ברוך הוא לא צריך להגיד 10 פעמים, יגיד פעם אחת, ומספיק, הרי הוא כל יכול, למה הוא צריך לדבר 10 פעמים? אומרת המשנה, כדי ליתן שכר טוב לצדיקים וליתן עונש לרשעים, את מה שמגיע להם. מה הפירוש למשנה הקדושה הזאת? אם כל העולם היה נברא במאמר אחד, אז הייתה אחדות של כל הבריאה. אז כל הבריאה כולה הייתה או טוב או לא טוב. אבל היה אחדות, היה רק אחד. היה בחינה אחת ויחידה. אבל זה שנברא העולם בעשרה מאמרות, אז זאת אומרת שאחד נברא בספירת הכתר, אחד בספירת החוכמה, אחד בחסד, אחד בגבורה, אחד בתפארת. כל אחד נברא לפי הספירה של אותו מאמר שנאמר. ומבחינת הספירה, של, הספירות של צד השמאל, שהן בינה, גבורה, עוד, שמה יש השתלשלות גם כן של כוח הרע, ואז יש ליתן שכר טוב לצדיקים שמקיימים את העולם בעשרה מאמרות, וליתן עונש לרשעים שמבטלים את העולם שנברא בעשרה מאמרות. אז שייך מציאות של טוב ורע. לכן הקדוש ברוך הוא התחכם לברוא את העולם בעשרה דיבורים, בעשרה מאמרות, שהם כנגד העשר ספירות. אומר הרבי, בוא נחזור בפנים. כי השם יתברך מחמת רחמנותו ברא את העולם, כי רצה לגלות רחמנותו. אדם לא נקרא טוב, אלא אם כן הוא מטיב. אדם לא נקרא רחמן אם הוא נמצא להיבודד, אלא רק מתי שיש לו למי להטיב. כמו שכתוב, אין מלך בלא עם. מה זה אין מלך בלא עם? אי אפשר לקרוא למלך מלך אם מה? אם אין לו עם. כל מה שאתה יכול להיות מלך, זה רק אם יש לך מה? עם. אומר הרבי, אבל כן ברא את כל הבריאה, מתחילת האצילות עד סוף נקודת המרכז של עולם הגשמי. זאת אומרת, איך נברא העולם? אז ככה, יש לך קודם כל, יצא מה שנקרא בפי המקובלים, אדם קדמון, אדם קדמה. הרבה פעמים תראו בספר עץ חיים, אוצרות חיים, כל הספרים הקדושים, ראשי תיבות, א' קוף. מה זה ראשי תיבות א' קוף? אדם קדמון, אדם קדמה. אחר כך, אחרי שהוא הציל את אדם קדמה, נעצה ממנו עולם האצילות, על כל אלפי ורבבות ואין סוף פרטי עולם האצילות. משם נעצה על עולם הבריאה, ומשם עולם היצירה ועולם העשייה. וכל זה עדיין רוחני גמור. ובתוך העשייה בעצמו נעצלו עולמות אחר עולמות, עד שנעצלה בנקודת המרכז העשייה הגשמית. מה זה נקודת המרכז? צריך לדעת שמה שהרבי ידבר פה בהמשך, שמה שקדם לבריאה זה היה צמצום. ואנחנו היום נדבר על העניין הזה של הצמצום. מה זה הצמצום הזה שהיה? באמצע האור האינסוף, שמילא את הכל, שאין לנו שום הבנה בדבר הזה, אבל אנחנו יכולים להבין שזה אינסוף, זאת אומרת, אין דבר שיכול בשכל להכיל את אור האינסוף. באמצע האור, כך לשון העץ חיים, צמצם הקדוש ברוך הוא כביכול את האור שלו ועשה כדור ענק שבו נמצאים כל הגלקסיות של כל היקום, מה שהיום נקרא היקום הנראה, שגם הוא בערכנו אין סוף, כי מה הגודל של היקום? כך אומרים המדענים, משהו מאוד יפה, כפי גודל הטלסקופ שיש לך. זאת אומרת, ככל שתעשה טלסקופ יותר משוכלל, אז תדע שהיקום יותר גדול. אז מה גודל היקום? כפי גודל הטלסקופ שיש לך. אין סוף, אין סוף. כבר היום הצליחו להגיע למרחקים של אלפי אלפי שנות אור, לגלות אותם שיש כאלה מרחקים. אין סוף. הלכו חללית עם טלסקופ. כן, נכון. וגם כן עוד גילו דבר עוד יותר מעניין, שהיקום מתרחב. זאת אומרת שכוכב שהיה רחוק מאיתנו לפני שנה כך וכך, הוא מתרחק יותר ויותר.
וגילו שמהירות ההתרחקות היא הרבה יותר גבוהה ממהירות האור, שזה בכלל לא נתפס בחוקי הפיזיקה, כי בחוקי הפיזיקה אין שום עצם יכול לעבור יותר ממהירות האור. אבל כל זה לא שייך אלינו, רק סתם לדעת מה גדולתו של בורא עולם, קצת מכל הדברים האלה. אז יש את הצמצום הזה, ובתוך הצמצום הזה יש כדור, בוא נקרא לזה, שהוא נקרא חלל הפנוי. באמצע של האמצע של הכדור הזה, שם אנחנו נמצאים. למה אנחנו נמצאים באמצע שבאמצע? כי אם היינו זזים טיפה ימינה או טיפה שמאלה, היינו ישר נהיים רוחנים. כי רק באמצע זה המקום שנהיים רוחנים. כי רק באמצע, בנקודת המרכז, אנחנו רחוקים במרחק שווה מכל צדדי הכדור, פינות הכדור. זאת אומרת, הכדור הוא ככה, כן? אני מדמיין כרגע כדור גדול שהוא חלל. מסביבות הכדור יש אור שנקרא בלשון ספר הזוהר, סובב כל אלמין, אור האינסוף שסובב כל אלמין. מה התאווה הכי גדולה של האור האינסוף הזה? הוא לנסות לכלול את כל הבריאה, להחזיר אותה חזרה למה? לאור האינסוף. לכן צריך להתרחק ממנו כביכול, במושגים גשמיים אנחנו מדברים, כמה שיותר. לכן רק בנקודה המרכזית שבאמצע, באמצע הכדור, זה המקום שהוא רחק מכל צדדי הכדור בשווה. אתם מבינים מה שאני מסביר? הנקודה המרכזית של תוך הכדור, ליבת הכדור, היא המקום שהוא הכי רחוק מהאור האינסוף. וכיוון שהוא כל כך רחוק, הוא יכול להתקיים בעולם גשמי, ובלי לחזור שוב פעם ולהתקלל להיות ברוחניות. זה מה שהרבא פה אומר בשתי מילים. ואומר הרבא... שזה יצא שאדם שיהיה על אריאלו טוב. טוב, זה כמובן ביחס. עד סוף נקודת המרכז של עולם הגשמי, אז זה נקודת המרכז. כן ברא את כל הבריאה כולה מתחילת האצילות? עד סוף נקודת המרכז של עולם הגשמי. זאת אומרת, העולם הגשמי הוא הנקודת המרכז של כל מה החלל הפנוי. כדי להראות רחמנותו, וכאשר רצה השם... מה זה נקודת המרכז? אז צריך לדעת שכל דבר גשמי שאנחנו רואים אותו, גם הגלקסיות עם דבר גשמי, גם הם נקראים נקודת המרכז, באור חלל הפנוי, באור האינסוף, באור חלל הפנוי עוד לפני שמגיעים לאינסוף. עוד זה, כל זה רק נקודה קטנה של מרכז. כל מה שאפשר לחוש אותו באיזה דבר גשמי, שיש לו איזה אופן של גשמי, זה נקרא נקודת המרכז, נקודה. אחר כך יש לך את הכדור הענק שהוא בחינת חלל הפנוי, ואחר כך אנחנו מדברים על דברים ש... אז לפי זה אין אף כמין אם יהיה בהר או בזה. זה מה שהסברתי לך, זה מה שהסברתי לך. הנקודה האמצעית היא כל כך גדולה שאתה יכול להיות בה בכל מקום, שגם כשאתה יוצא מכדור הארץ לחללית אתה עדיין בנקודה המרכזית. אין בן אדם שיכול לצאת מנקודת המרכזית עם הגוף הזה, רק אליהו הנביא. אתה לא צריך לפחד איפה שאתה עולה. וכאשר רצה השם יתברך לברוא את העולם, לא היה מקום לבוראו מחמת, עכשיו הוא חוזר רגע אחד קודם, לפני הצמצום. וכאשר רצה העולם, השם יתברך לברוא את העולם, בלשון הזוהר זה נקרא קד סליק בראותה. אז הוא אומר, כאשר רצה השם יתברך, פתאום עלה רצון, אנחנו לא מבינים מתי עלה, איך עלה, הרי אין מבחינה של זמן. ואז עלה ברצונו, קד סליק בראותה, עלה ברצונו השם יתברך לברוא את העולם, לא היה מקום לבורו, מחמת שהכל היה אור אינסוף. ובאור האינסוף אי אפשר לברוא שום דבר גשמי, כי הוא מיד יתבטל. על כן צמצם את האור לצדדים, ועל ידי הצמצום הזה נעשה חלל הפנוי. ובתוך החלל הפנוי הזה נתאבו כל הימים ועמידות. אז מה זה הימים? ימים זה בחינת זמן. כמו שאמרנו, ואני חושב שאמרתי את זה בשיעור כאן, בראשית, בראשית, שהבריאה של ששת הימים זה בריאת הזמן. במילה בראשית זה בריאת בחינה של ימים, של זמן. כי לפני כן בכלל לא היה בריאה של זמן. כמו שראינו בתורה סמך ג' ועמידות, אז עמידות זה צריך לדעת שזה בחינת נקודה קו שטח. כל העולם כולו הוא ברור משלושה בחינות. נקודה קטנה, אחר כך הנקודה הזאת מתרחבת להיות קו, ומקו הזה מקבלת שטח. עכשיו השטח הזה הוא צריך להיות, יכול להיות גם כן תלת מימד, הוא לא צריך להיות דווקא שטח של דו מימד, אלא תלת מימד הוא, זה שטח אינסופי. אז זה מה שנקבעו המידות. מה זה מידות? דבר שאפשר לתת לו מידה. לא, לא צמצום, ההפך מצטע.